אני פה בתוככי רפיח עם אוגדה 162, המפקד האמיץ שלהם, איציק כהן, וחיילים גיבורים. אני רק התחזקתי פה מההישגים הכבירים שלהם, התחזקתי בהבנה שהפעולה העצומה שלהם מעל הקרקע ומתחת לקרקע חיונית לביטחון ישראל, והתחזקתי בהבנה שההחזקה שלנו בציר פילדלפי ובמעבר רפיח הם חיוניים להמשך. במקביל, הלחץ הצבאי שהם מפעילים כאן, ממש בגרון של החמאס, עוזר לנו, יחד עם העמידה האיתנה על דרישותינו הצודקות, עוזר לנו לקדם את עסקת החטופים, לרבות הדרישה שלנו לשחרר מספר מקסימלי של חטופים וחטופות כבר בשלב הראשון של המתווה. הלחץ הכפול הזה לא מעכב את העסקה, הוא מקדם אותה. אני יוצא בשבוע הבא לארצות הברית לנאום בפני שני בתי הקונגרס. אני הולך להציג את צדקתה של ישראל, אבל אני גם הולך להציג את גבורתה של ישראל שאני רואה פה. אני רואה פה את מתן אלגרבלי, מפקד שנפצע בבטן בימים הראשונים של הלחימה, השתקם, חזר הנה, הוא כאן מג"ד. ואני רואה כאן את החיילות, החיילים, את לוחמי השטח, את הלוגיסטיקה, את הרופאים. קשה להאמין מה שקורה כאן. פשוט גאווה לעם ישראל, ועם הרוח הזאת אנחנו נשיג את הניצחון המוחלט.